בגלל זה שחרר, אחי. בוא נלך לישון. בוא נעשה סמים. אין, נגמר. הכל? כן, כולם ישנים? לא, נפל עם תומר, אלי, אמיר, סיוון בחוץ. בא לי ככה מגש. שורה כזאת ארוכה. לשנה כבר סיגרת לאטום? כן, עכשיו די. רגע, הם צריכים לסגור את החצר היום, לא? יום של בעיטות, יום של... מה היום של כפות? כי אנחנו צריכים להאריך את השיום.